דודל'ה בערי הרים תרומה משמעותית למדינה בכינון מפעל היחיד שלו שהיה למפעל לאומי, עיר דוד. הפרס ניתן לו במלאת 50 שנה לאיחוד העיר. לא חלמתי שזה יהיה השליחות שלי. היה לי ברור שאני מחפש חיים עם משמעות. וכשאני מרגיש את ההתאמה שלי לדבר מסוים, אז אני זורם עם התחושות ועם האינטואיציה הזו. ובהחלט שהרגשתי, יש לי תפקיד במקום הזה, אז מימשתי אותו. דודל'ה בערי יזם והוביל את העשייה שהפכה את עיר דוד לאתר מורשת לאומי ובינלאומי. מה שמניע אותי זה הרגשת השליחות. שלשוב לעיר דוד, לחפור את עיר דוד, לגלות את ההיסטוריה שלה, לגלות את העבר, לזכות לפתח את זה, לזכות לפתוח את זה לקהל הרחב, ולזכות להביא את הקהל הרחב לשם, אני חושב שזה בהחלט שליחות. אתה מרגיש שאתה בן לשושלת עתיקה, ומי שיש לו היסטוריה יש לו עתיד. לכן יש איזו משמעות גדולה מאוד. עיר דוד היא הגרעין ההיסטורי שממנו צמחה ירושלים, ליבו של העם היהודי. מה שמרגש זה מציאה של ממצאים שמוזכרים בתנ"ך. מצאנו פה חותמת של המלך חזקיהו, שכתוב חזקיה בן אחז מלך יהודה, אי אפשר להתווכח. בפועלו הצליח בערי להביא את ירושלים הקדומה לפיתוח ארכיאולוגי ומחקרי חסר תקדים, ובד בבד להנגיש את העיר הקדומה לציבור הרחב בישראל. כל אחד יש לו מפעל חייו. אי אפשר להעתיק מפעל חיים אחד לשני. מה שכן אפשר להעתיק זה שיהיה לך מפעל חיים. שתכיר באמת את המפעל חיים שלך, שכל אחד ייקח את השליחות שלו. בתחומים שבהם הוא נותן ולא לוקח. אז אם ייקחו את זה הצעירים, עוד כמה עשרות כאלה, כל אחד בתחומו, ויקדיש את חייו לנתינה בתחום שחשוב, אנחנו נראה אחרת. ועל כן, מוענק לו פרס ישראל לשנת תשע"ז על מפעל חיים, תרומה מיוחדת לחברה ולמדינה.